בעקבות ההחלטה של שר החינוך רפי פרץ לאסור על החזקת סלולר בשטח בית ספר, סיוון רהב מאיר שלנו בדקה כמה מחמירים באירופה, בארצות הברית, עם תלמידים שאכן גם הם מחזיקים מכשיר סלולרי בבית ספר. סיוון, שלום. שלום רפי. נפתח בדוגמה מבית ספר יהודי, בית ספר הלל. If a child comes to school with a phone, okay, during the day they can't use their phone. It's just not etiquette to use. Where is it? So they put the phone in their lockers. And if they don't put it in the lockers? If they don't put it in their lockers, then they sit with the principal takes away the phone and then sits with them and talks to them about why, what part of etiquette they're not doing. זאת דוגמה יוצאת דופן, סיוון, או מאפיינת מדיניות? אז זהו, שזה ממש לא ייחודי לבית ספר אחד בלוס אנג'לס. בוא נקפוץ לקנדה. גם שם, כמו בארצות הברית, בתי הספר היהודיים וגם הלא יהודיים. אנחנו מביאים כאן דוגמאות של בתי ספר יהודיים, אבל גם בפאבליק סקולס, בבתי הספר הממלכתיים. ושים לב, אצלנו מדברים על יסודי. הנה אני אקח אותך לתיכון, אחד הגדולים בטורונטו, מאות תלמידים, מדיניות חד משמעית, מתייחסים לסלולרי כמעט כמו לסיגריה, אם רואים אותו בחוץ פתאום בכיתה. זה פחות או יותר היחס. הנה דוגמה. What happens if a student is found to use a cell phone in class? Teacher has to take away the cell phone and the student loses a cell phone for the remainder of the day. I might know some schools that take away cell phones even for a month. Second offense sometimes for 6 months. Sometimes they're banned completely. מעניין. איפה נתקל במדיניות הכי קשוחה? הכי לא סחבקית. בהחלט אפשר לנחש שבממלכה הבריטית המדיניות היא הכי בריטית שיש, ושם שמעתי מתלמידים שניגשתי ודיברתי איתם על החרמות. מישהי שהסלולרי שלה עד סוף הסמסטר, עוד חודשיים, לא יהיה בידה, כי היא השתמשה בו בזמן שיעור, המורה ראתה, וזו המדיניות. Students may not use their mobile phones during the school day, and they cannot be seen unless they are putting them in or out of their locker. If phones are even seen, then they are confiscated, and there is an escalation of consequences, whether this is a first, second, or third offence. This also includes bringing parents into the conversation, and perhaps banning students from bringing phones to school at all. אז תשמע רפי, אנחנו מתלהבים כל כך מהצד הראשוני, התקדימי, של שר החינוך, הרב רפי פרץ, ביחס ליסודי. אני רואה את התוצאות האלה, ואומרת, בקרוב אצלנו. תודה רבה, סיוון.